אני פה אראה לכם איך להשתמש במצגות בקנווה ולנסות את הדברים החדשים שבעצם קנווה מציע. הנה אתם יכולים לראות, אפשר לעצב פה כל מיני דברים, סרטון לרוחב, לוגו, סרטון לפייסבוק. אז אני אתחיל בסרטון לרוחב, ובואו תראו. עכשיו לקנווה יש שתי אפשרויות. אחת, ליצור תמונה משלכם, ויש גם אפשרות שאני אראה לכם איך להשתמש בכלים. רגע, אני אקח נגיד קו כזה, אמתח את הקו הזה ככה, פה משפיץ, ואת זה פה משפיץ. יופי. עכשיו אם אני אסובב, אני יכול לעשות כל מיני קווים, אבל אני אעשה ככה ואכתוב באמצע טקסט. אני אקח תיבת טקסט, רגע, אוסף תיבת טקסט. אתם מכירים את זה שעושים רגע, עכשיו אני אעבור לאנגלית ויעשה VC. אתם מכירים את הדברים האלה שעושים VC? רגע, נראה לי שאני יחד על הקו רגע. ביי, סובב את הקו. יופי. עכשיו, מה אני אעשה? להוסיף תיבת טקסט או זה? תראו, אפשר לעשות מספר עמודים, נגיד וזה 1. לא משנה. נמחק את זה. נלחץ את זה ונלחץ על ספייס. יופי. אם אתם יכולים לראות, רגע, אני אקח את הכתב הזה, כי זה כתב דברים שאפשר כן לעשות עם קנווה ככה, תראו. אבל זה לא עובד עם קנווה. כן, ודרכים כל מיני שונות. הנה. תראו, פה אתם יכולים לעשות סרטונים ולבקש. אתם רואים הנה כל מיני סרטונים. ואני יכול להקליט את עצמי. נגיד אלאו. שלום. עכשיו נגיד ואני יכול לעשות את עצמי ככה. ונעשה רגע מצלמה ותראו. זה אני יכול אשכרה לצלם את עצמי. מצלם. קנסל. אני לא רוצה זה. סגור. שמור וצא. רגע, אתה רוצה משהו? שמור וצא. נעשה רגע אחורה. טוב, זה נראה לי הרסתי את המצגה, לא משנה, אני אעשה מההתחלה, צהוב. סרטון הרוחב. בואו. טוב, נעשה ככה. נכון, התחלנו בטקסט. רגע, בכלים. זוכרים שהתחלנו בקווים. נעשה ככה את הקו של VC. נו. הנה, עכשיו נלך לטקסט. בסוף תיבת טקסט. VC. נגדיל את זה. אסאסינו, קפוצינו. יופי. עכשיו נלך לאלמנטים. אם אני לא טועה, יצירת החדמה שלכם, סרטונים, גרפיקות. מה זה גרפיקות? בואו נגיד לו תמונה, אולי חייזר שמכה בפטיש
קרח. נו, יצא לי הכל באנגלית. חייזר שמכה בפטיש קרח. יצירת גרפיקה. חייזר שמכה בפטיש קרח. בוא נראה מה הוא יעשה לי. כי ואז אני אשים תמונה שלי, אני אכתוב ילד מצלם סרטון, לא יודע. אוקיי, אתה לא חייזר א', טוב, נגיד פה נוסיף, נשים אותו פה, את זה, נגדי, סרטונים. עשינו זה, בוא נעשה, בוא נגיד, ילד עושה סלטה ובועט. עכשיו תראו מה אני אעשה פה, קונטרול C, אז פה קונטרול V, לא משנה, זה לא, ובועט באיש מכה בפטיש קרח. בואו נראה. יצירת סרטון. זה זמן להביא פופקורן. תגידי לי, מה הקטע פופקורן בזה? רגע, אני אבחר, נגיד רגע. אני יכול את זה ואני יכול את זה. נראה לי שזה הכי מתאים לו. כמו חייזר כזה. זה. יופי. החייזר הזה. אלמנטים. יצירת הרב שלכם. יופי זה. תראו, אני יכול לשנות צבע. בוא נשנות צבע כזה ירוק, כוון כזה, ירוק כזה. נשנה לזה לאפור כזה, ככה לשלוש. לסדר את החדר שלכם, יודעים? אני יכול להגיד לו שיעשה את זה בלבן. טוב, אלמנטים. צרה אחת משלכם. אוקיי, אני לא יודע מה קרה פה, תראו. הוא פשוט בעט בו. טוב, רגע, בואו נוסיף את הסרטון הזה. טוב, בואו נקטין אותו. מה אני רואה? הסרטון לכם. טוב, תראו. חייב להגדיל את הסרטון טיפה. תראו מה אני אעשה ככה, וכאילו סנטה קלאוס מסתכל מלמעלה ומכה בפטיש. נו, זה סנטה קלאוס, אני רוצה את זה ואני רוצה... זה קטן, אבל טוב. טוב, רגע, בואו נראה מה זה בעצם. תראו, אני חייב טיפה להגדיל את הראש הזה. תראו, ככה. רגע, בואו נשים את זה פה. הנה, יופי. בואו נראה את הסרטון. טוב, מה אני רואה? בום, מישהו בועט בו ומעיף אותו. טוב, זה סרטון אחד העזויים. מה? עושה לו ככה ואז בום, הוא מעיף אותו. מה אני רואה? ציריו. רגע, אני לא מדמיין או מה? רגע, בוא נתחיל מההתחלה. בום. ונעשה פה, נוסיף. בואו נעשה תמונות. בואו נגיד מטורף שבועט
בראש של בנימין נתניהו, סתם לא, בראש של מי? של אחיו ויורד לאחיו דם. בוא נראה מה זה יעשה לי. מטורף. בוא נוציא טוב. מטורף שבועט מטורף של אחיו. בואו נראה מה זה יעשה. נראה לי שזה יעשה לי תמונה משוגעת שמישהו בועט לי מישהו בראש. רגע, בואו נראה. טוב, אומייגאד. תמונה האחרונה. בועט, שבועט אחיו. נו כבר, אבל תראו בינתיים, זה משוגע. קפניה, בלבי, בלבה. טוב, בואו נעשה את זה על כל המסך. טוב, הוא עשה אנשים נראה לי סינים. אני לא יודע מה עובר עליו, אבל הוא משוגע. ג'ימיני זה הבן. זה לא ג'ימיני, סליחה. לא יודע לדבר. בוא ניקח את זה, נוסיף פה. אני רוצה אבל להקטין את זה. מה אני רואה? תודי, אני יכול לעשות פה את זה. תראו, ככה זה שיטה כדי כאילו לעשות תמונות יותר טוב, ושיראו יותר טוב. תראו, צריך למתוח את זה פה, ואז להקטין את זה פה, ואז למתוח את זה פה, ואז להקטין את זה פה, ואז לעשות ככה פה, ואז למתוח קצת פה, פה, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. זהו, צריך להגיד את זה שיראו את כל התמונה. קטין טיפה. תראו מה אני אעשה, אני אתפרקתי את התמונה הזאת. טוב, תמונה אחת. טוב, זו תמונה כבר פסיכית. מה? טוב. אתם קצת הגזמתם.
בסדר, סבבה. תמונה קצת משוגעת, אבל בסדר, סבבה. אם זה מה שאתם רוצים, סבבה. בואו ננסה. אנחנו נצא לסרטון הזה. ובזיהו. מה? אני לא הבנתי מה קורה פה. ואז כזה רואים של התמונה של אח של הבור. ואז נעשה פה נכתוב טקסט מנצח, ואז נעשה את התמונה הזאת, כי תגידו לי מי יעשה את זה, מי כאילו, תראו רגע, אלמנטים, טקסט רגע, נוסיף כתיבת זה. מנצח, נקודה. ואז אני אעשה, אני רק אעלה את זה פה. מנצח. ואז אני אלך לאלמנטים, את התוכנית שלכם, ואני אקח את זה, כי זה לא ספק, התמונה הכי משוגעת. פה אני אעשה, נכתוב טקסט מקום שני. מקום שני. מקום שני, אלמנטים, תכתבו שלכם, סרטונים, זה לא ספק, סרטון, מקום שני, תראו מה קורה פה, הוא פשוט מעיף אותו, הוא כאילו עושה לו בום בום ואז העיף אותו, פלוס טקסט, בואו נכתוב מקום שלישי, התכוונתי מקום שלישי, תנחשו מקום שלישי, תכתבו לי בתגובות מקום שלישי, גרפיקות, יש לי פה את עדיין, תמונות ומקום שלישי זה, בראבו לו, תראו אני אגדיל אותו טיפה, מקום ראשון זה כי זה, תראו זה גם פסיכי קצת, אפשר להגיד שזה בין הפסיכים אבל לא משתווה למה שראינו שמה, איש מפיל את חברו, מאוד יפה, טק פלוס, טקסט, לחיצה, בום, ככה בסוף אני אשלח לכם את הקישור של זה, ותוכלו לעשות את זה, אבל רק לא לרמות בתשובות, מקום רביעי, אלמנטים, איפה זה? זה או זה, ותגיבו לי כי כנראה זה. טוב, לקחתי את זה, פלוס טקסט, מקום חמישי, אלמנטים, רגע, מה זה השיר הזה? היא מלא. לא כדאי לכם לשמוע את זה, זה אחד הדברים הכי מזעזעים. היא מלא, רגע, בוא נבקש ממנו שעשה שרטון בין אדם משוגע קופץ ממגדל אייפל ומת.
אוס, אוס, אוס. קונטרול C. חזרה. מלא היא. רגע, אם אני אעשה קונטרול רגע, שים גרפיקות, זה. חייזר שלנו. רגע, בוא נראה, יכול להיות שזה יהיה משוגע יותר. וזה יכול להיות מקום ראשון, לעקוף את מקום ראשון נראה לי. זה יכול להיות, אוקיי, זה כבר גרוע. זה גרוע, זה סבבה. זה משוגע. רגע, בוא נכתוב ככה. בן אדם משוגע. עושה גלגלון מתחת לשירותים. טוב, בוא נראה מה זה. יכול להיות שזה משוגע. אבל זהו, בינתיים התמונות, הסרטונים, גרפיקות, בינתיים בהכנה. תשמעו, זה אחד הדברים הכי משוגעים. כרגע תראו, בואו נראה בינתיים את הסרטון. עם מלא היא. תכתבו לי בתגובות מה יש כרך או סרטון. טוב, זה די משוגע. זה יתקם במקום הזה. עם מלא היא. תראו, פלוס. טקסט. מקום האחרון. עם מלא היא. טוב, מה אני אעשה? אלמנטים. תראו, נראה לי. זה יכול להיות. טוב, רגע, מה רואים פה? אוקיי. טוב, זה די משוגע, אבל לא משנה. טוב, אז חברים, בואו נעשה סרטון מההתחלה ועד הסוף ותגידו לי מי מנצח. זה או זה. בבקשה. אמא להי. הוא רצה לרצוח. יש לו שתי אלה. מה אני רואה? זורק אותו על המקום שלי. בואו בועט לו בבטן. בואו, הוא נושא לו ברך, הוא שומר על הברך, הוא נושא לו ברך. טוב. חברים, נראה לי שאני מציג אתכם איך לעשות סרטונים בקנווה. כאילו, בוא נגיד ככה, אם אתם רוצים לעשות סרטונים כמו שלי, תעשו מה שאני אעשה. טוב? הנה. מלא. מקום שלישי.
תראו, הוא פשוט קופץ מעל השירותים. זה באמת... אז חברים, נראה לי שאני אומרת לכם איך לעשות נצרות בקנווה של כאילו אנשים. אז חברים, יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.